היה שמי שירגל אתכם כאן, תחברו את האוזניות, אתם תשמעו כולכם. כן. ערוץ 2. כן. מה? ערוץ 2 נוסעים. כל הסקנים של השכונה הזאת, הם לא זוכרים שום דבר אותו דבר, דבר אחד, כולם מסכימים וכולם זוכרים את היום החורפי, אנחנו עדיין בחורף, פברואר 1942, כשפתאום מאמצע הכלום מגיחה מכונית מהכיוון הזה, מהכיוון צפון, נעצרת ליד הבית ברחוב מזרחי בית 8, הם ידעו בדיוק איזה בית, ועצרו בדיוק מול הבית, ועלו בדיוק לקומה שצריך, לקומה שאתם הייתם בה כרגע. החדר שהייתם בו, שראיתם את הסרט, תנסו לשוות בנפשכם, אותו מקום שבו ראיתם את הסרט, זה היה חדר קטן על הגג, לא היה גג. כן. כל הגג שהיה מעליכם עכשיו לא היה קיים, גם כל הקירות לא היו קיימים. היה רק את החדר עצמו, חדר כביסה, קראו לזה. עליית גג. מן עליית גג. כמו בבניין הזה, בדיוק, כן. עלייה על הגג, זה היה חדרון קטן, לכן... לזהות בדיוק את המקום, זאת אומרת, היה להם איזשהו מידע מוקדם קודם לכן, הם עלו... מה אתה אומר? מה? מה אתה אומר? לא, אני מציין עובדה. לא, שהיה להם מידע, מה אתה אומר? אני מציין עובדה, לא, אני לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי את זה. אמרתי שהיה להם מידע. הם ידעו לאן להגיע. הם ידעו לאן להגיע והגיעו בדיוק אל המקום. הקצין שמגיע, השוטר שמו היה ווילקין, והקצין שמו מורטון, ווילקין היה בחור שטן. פה זה מוזיאון רשמי של משרד הביטחון, ומגיעים לכאן אנשים מבריטניה, זה אי אפשר להגיד את הדברים. ווילקין היה אנטישמי, היה, אז, הוא, הייתה לו, הוא היה נשוא ליהודיה. וזה היה... רם אורן כתב על ספר. רם אורן כתב, נכון מאוד, ספר ימים אדומים, והוא ידע עברית. ומה שהוא היה עושה, ווילקין, הוא היה, אני מדברים רק כמו אדם רגיל, יושב בבתי קפה, מקשיב לשיחות, וכך הוא אסף המון המון מידע. על המקומות שאנשים דיברו בצורה חופשית, כי לא חשבו שיש מישהו שמאזין, והמידע הזה נאסף, היה לו זיכרון של שד. מורטון היה בירוקרט בריטי, ומבחינתו יש אויב לאומה הבריטית, צריך לרצוח אותו. אז מה שהוא עשה זה לא רזריה, אבל הפעם הוא כיוון. וירה למוות, ירצח את יאיר, אחרי זה הוא ניסה לטעון, כאילו זה לא היה רצח, זה הוא ניסה... מורטון רצח? מורטון רצח. הוא ניסה לטעון, כאילו הוא ניסה לברוח, זה עדויות שלא עומדות בשום מבחן של מציאות, זה לא, בן אדם קשור בידיים ורגליים לא יכול לנסות לברוח, ולא, בדרך כלל להפעיל איזה מטען. את האלונקה המוכתמת בדם, את האלונקה מוכתבת בדם מורידים במדרגות ומובילים אותה והיא נקברת בבית הקברות בנחלת יצחק בקבורה חצי לילית רוני לא... מה? איך זו יאיר? לפי מראה עיניים או שהוא יודע שזה אולי? יאיר היה האדם המוכר ביותר באימפריה הבריטית כל שוטר בריטי ידע איך הוא נראה כי היו תמונות שלו, אבל בתמונות הוא תמיד נראה, בתמונות של הבריטים, הוא תמיד נראה לא מגולח, וגם נראה כאילו כמו אסיר נמלט, כי זה מה שהבריטים מנסים ליצור. והבריטים היו מכנים את הקבוצה הזאת, את המחתרת, סטרן גנג, או לפעמים בהיפוך, גנג סטרן, גנגסטרים. כאילו הבריטים ניסו לשוות שכל הסיפור כזה זה לא מאבק חירות, זה קבוצה של עבריינים, קבוצה של פושעים. זה מה שלנו. גם בעיתונות שלנו. נכון, נכון, נכון. נכון. ולכן, ביום המחרת שהדבר נודע, כל הקבורה הייתה בנחלת יצחק, בקבורה הצדדית, כשהדבר נודע, לא היו הרבה מאמרי אבל בעיתונות, היה רק עיתון אחד שכתב מאמר עמוק מאוד ונוקב מאוד וכואב מאוד על יאיר, זה היה עיתון שנקרא נר, זה היה עיתון, מי זה היה נר? שמי היה העיתון הזה? אין את העיתון הזה היום. זה העיתון של מפלגה קטנטנה שקוראים לה ברית שלום. ברית שלום. מי שכתב את המאמר היה המורה של יאיר באוניברסיטה, ששמו היה יהודה לייב מגנס. הוא היה נשיא האוניברסיטה. הוא היה נשיא האוניברסיטה, כן. למין את הבן של השורים פרטיים. מה שאומר, אומר, יש אמר נשיא, זה מצחיק, כי... לא, נגיד הוא היה. לא, אתה אומר נגיד ואתה אומר נשיא. כי מגנס היה איש שהאמין ברעיון של מדינה דו-לאומית.
ובכך הוא נגד התפיסה של חיים ויצמן. אז ויצמן אמר, עשה תרגיל, נעזוב אותך להיות, נגיד, אתה תהיה הנשיא. תהיה נשיא, אל תתערב, תשב למעלה בנשיא, זה מה שאחרי זה עשו לוויצמן כנשיא המדינה. אז מגנס הוא היחיד שכותב דברי הספד על יאיר, קודם כל שנהרג יהודי, ושנית על הכישרון העצום שהלך לאיבוד, והשירה הגדולה והמחקר העצום, שהוא היה בעצם בעיצומו, אבל מהבחירה שלו. הוא יכול היה לקבל את ההצעה של גולום, ואז לא להפוך לחלל, אולי יישאר לגור באיזה קיבוץ במקום. רוני לא קיבלה שום הודעה. רוני שמעה על זה שאהוב ליבה נרצח ברדיו, באוטובוס. ככה גם שמעה אמא שלו. האמא לא קיבלה שום הודעה. אבל בתל אביב, באותו יום, הייתה מישהי ששמעה את הדברים האלה. היא לא הכירה, היא לא ידעה מי זה יאיר. היא שמעה את הדברים האלה, וכשהיא שמעה את התגובות של האנשים, היא החליטה, זה הדרך שלה. אז בעצם מכאן, לא, מותו של יאיר לא היה מותה של המחתרת, הוא היה לידתה. לבחורה שאני מזרומז אליה קוראו גאולה כהן. גאולה כהן הסתתרה תקופה, מי אמר לו שגאולה הסתתרה? היא בוא, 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 הנה, בוא, הנה, אחינו התימנים. היא גרה אצלנו, בוא, בוא, תקרב, כן. בעליית הגג, היא גרה אצלנו בעליית הגג, בקנה שנייה. זה חוב יחס כלסר. בוא, תדבר לתוך זה, דבר לתוך זה, תוך זה ישמור. אנחנו גרים ביחס כלסר. תל אביב. בתל אביב, כן, וקומה שנייה הייתה לנו עליית גג. אז הכבנו אותה למעלה, לכמה זמן אני כבר לא זוכר, אני הייתי קטן אז, ושמרנו מכל משמר שאף אחד לא יבוא לשם, וזה נגמר, אחר כך היא עוברה. הוא עברה לאיפה? לאבו גוש. לאבו גוש היא עברה. כן. עד היום הבניין הזה הוא קצת שמח, אבל... רק שזה היה אחרי שהיא ברחה מהכלא או לפני? לפני, לפני. לפני, לפני. לפני, כן. עכשיו, תשימו לב. המקום הזה, הסיבה שיצאנו, כי זה מוזיאון של משרד הביטחון, גם ככה הם שרו אחרי שעת העבודה, הם היו אומרים ללכת הביתה ב-4, כי הם עובדי מדינה, ונשארו עד 5, או כמה שנשארו, בגלל העניין. יש בתל אביב עוד מוזיאון של משרד הביטחון, יש עוד כמה, בית אליהו גולום זה גם מוזיאון. איפה זה? בחוף רוטשילד 23. מה ההבדל בין שני המוזיאונים, אל מוזיאון ההגנה ומוזיאון הלחי? מוזיאון ההגנה זה המקום שבו אליהו גולום חי. מוזיאון לחי זה המקום שבו יאיר שטרן מת. וזה בעצם הסיפור. אליהו גולום חי בסדרות רוטשילד, המקום שאז והיום הוא המרכז של תל אביב. זה לב ליבה של העיר, של המדינה, של הארץ. גם תמיד זה היה מקום מרכזי, וגם היום וגם אז. זה שכונת פלורנטין. שכונת פלורנטין זה שכונת פועלים, אנשים קשי יום, שנמצאים בפאתי העיר. ומה שמייחד את שכונת פלורנטין, שזה לא שכונה של אנשים עשירים. מה אמרת עכשיו? מה? היום כבר לא, בדיוק. היום כבר לא, כי נמשכים אל האותנטיות, אל ה... לא יודע על מה. מאיפה מתחיל הסיפור של שכונת פלורנטין? שוטרים, זה הדירות, זה הבתים. סלוניקאים. אומר סלוניקאים. סלוניקאים מגיעים לארץ אחרי שהייתה מלחמה בין טורקיה ובין יוון. הרי סלוניקי הייתה חלק מטורקיה. ואחרי זה היה מלחמה, אני איתה יוון, וחלק מהטרנספר הגדול שקורה בין טורקיה ליוון, הסלוניקאים מגיעים לכאן, הם מגיעים בלי כסף, עובדי נמל, אין להם, לא אנשים שפוטה בחיסם, ואז... אז. מה? אז בדיוק, נכון. ומי שתומך בעולים האלה מסלוניקי, על עולים שכן, רוצה לעבור, אתה לא לעבור? כן. בוא נעלה למדרכה. כן, בנה להם דרכה. זה לא הבחור שהעביר אותם? לא, זה שני. לא, לא, הבחור שקיבל אותם לעבודה בנמל, גם תעשו מעבר. מי שאלה לארץ, לא, מה זה אלה? היו הרבה אנשים שבדם לא מעלים בן אדם. מי שיזם את העלייה של עובדי הנמל בעוד ברכה או לפני העלייה הגדולה, היה שם שאתם מכירים, הוא הופיע ביתו מדי פעם, אבל הוא נקרא שם סבא שלו, יצחק מולכו. יש לו נכד ש... הסבא של, כן, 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 הסבא של עורך הדין מולכו.
אז הגיעו לי מסלוניקי, ועכשיו צריכים לגור באיזשהו מקום, ועכשיו האיש שמארגן אותם, קוראים לו דוד, קוראים לו שיחה, קוראים לו סלומון פלורנטין. סלומון פלורנטין, זה שמו. וסלומון פלורנטין, קבלן בניין, הוא רוצה דירות לכל האנשים האלה, אבל דירה, דירה נורא יקרה, גם אפילו בכלל דירה פשוטה וקטנה אין. ואז הוא הולך ועושה חיפוש את כל הבנק, אצל כל הבנקים, אומרים לו, לא, אנחנו נותנים רק לעשירים, נותנים הלוואות רק למי שיש לו כסף, לא נותנים הלוואות לאנשים שזקוקים. ובסוף הוא מגיע לבנק ברקליס, בנק ברקליס שלימים יהיה חלק מ... אז הוא לא היה רקנטי, זה עוד היה, כן? בנק ברקליס נועל על ידי איש בשם שמעון מזרחי. שמעון מזרחי זה הסבא של שמעון מזרחי, כן. ואומר לו שמעון מזרחי, בנק ברקליס, בנק אנגלי, אומר לו, בוא נותן הלוואות לאנשים. לא, לא, לא נותן, כן, הם לא יכולים להתחזר. ואז הוא אומר לו, אני מבטיח לך שהם יחזירו לך כל מה שמגיע לך, זה הבטחה של סלוניקאי. ואז שמעון מזרחי, בסוף, הוא נותן להם את ההלוואות, משכנתה, כן? ובזכות ההלוואות האלה הם בונים את כל הדירות האלה, והם כל כך מעריכים את שמעון מזרחי שנתן להם את ההלוואה, שהם קוראים לרחוב הראשי בשכונתם רחוב מזרחי. עכשיו, איפה מסתרע רחוב מזרחי? מהעמוד חשמל הזה, עד הבית הזה, ועלה. גם צד שני, עלה. עד דרך יפו תל אביב. לא, לא, כל זה היה מזרחי, היה רק רחוב מזרחי אחד. זה כל זה היה רחוב מזרחי. אבל מה קרה? יפו התפצלה מתל אביב, מסיבות שלא קשורות אלינו. כתוצאה מכך, היו שני מנהלי הנדסה. היה מנהל הנדסה של יפו, מנהל הנדסה של תל אביב. ולא היה תאום. שכונת פלורנטין הייתה בדיוק על האמצע. כן, כן. אתה בשטח של יפו עכשיו. כן. ומשם היה שטח של תל אביב. ובגלל חוסר התאום הזה, בנו בית באמצע הרחוב, הבית הזה. הבית עם העיניים, כן, כן. בנו אותו באמצע הרחוב. עכשיו, מה נהיה? הרחוב חצוי על ידי בית. כי בגלל שהיה... אז קראו לזה רחוב מזרחי א' ומזרחי ב'. אז הרחוב הוא נקרא רחוב מזרחי א', וזה נקרא מזרחי ב'. אחרי זה השם מזרחי ב' שונה לוושינגטון, ואחרי זה... ואז זה הרוץ הזו. ואחרי זה שונה לחוף שטרן. הבית נראה לא כמו שעכשיו, הוא נראה כמו אחד מהבתים האלה. מה? זה, אני לא יודע אם זה שופץ. בעיניי כל השעה יש לזה קצת חסר טעם, כי הוא פוגם באותנטיות, אבל שיהיה. אבל הבית נראה כמו כל הבתים האלה. למעלה, בקומה הרביעית, בעליית הגג הזאת, שאתם הייתם בה עכשיו, שכרו את עליית הגג, שני בני זוג, משה וטובה סבוראי. עכשיו, משה וטובה סבוראי נולדה להם תינוקת. נולדה להם תינוקת, הייתה להם כבר תינוקת, זה לא ראיתם בסרט. איך קראו לתינוקת? קראו לו רותי. מה זה רותי? רותי זה קיצור של חירות. חירות, הם קראו לתינוקת שלהם בשם חירות. בואו אנחנו הולכים לעבור את האוטו זבל וננסה להמשיך לעשות דרכים. יש רחובת שם של מולכו. זהו, זה מולכו אחר. זה מולכו אחר? כן, כן, כן. למה ההורים שגרו במולכו? לא, לא, זה מולכו אחר, מולכו אחר. אני נמצאת במקום הזה במסגרת של המבוגרות. לאן את בוחרת? אני בחרתי, רק הצעירה שבחרה לשבת. יפה, בסדר גמור, תשבו, הכל בסדר, נשב בשנה, כן. זה מה שקורה. איפה אברהם? בוא תספר לי מה התחלת להגיד. מה שאמרת לי הרגע תגיד לכל רם. אתה תספר ש... בזמן שקרה האירוע של חיסול יאיר, אמא שלי אז בתור ילדה, היה לה קרובי משפחה... בוא נדבר בתוך זה. אני מספר. אמא שלי בתור ילדה, היה לה קרובי משפחה פה, שקרה האירוע, במקרה היא הגיעה פה לדירה שלהם, והיו בתוך הדירה וראו
לא עלינו, אני לא יודע במדויק אם היא שמעת העיריות, לא שמעת העיריות, אבל פחות את החלק של ההוצאת גופה הם ראו אחרי זה. כן. הסיפור של הוצאת, של ההורדה של הגופה המוכתמת בדם, זה סיפור ש אני לא יודע איך נכנסו כל כך הרבה אנשים פה בקטע הרחוב הזה, אבל כל מי שקשור לשכונה זוכר את הרגע הזה. זה היה כנראה רגע מאוד מאוד טראומטי וזכור. ועכשיו, כאן שאל אותי האדון, איפה היה לפני כן? למה הוא בכלל צריך להסתתר? אליהו, שנביא, אליהו גולוב לא מסתתר. אליהו גולוב גר בבית בשדרות רוטשילד, זה לא כל המדינה יודעת איפה הוא גר. זה דירה, זה היה בית ידוע, מוכר בריטים ידוע, היהודים ידוע, השכנים ידוע, כן. וגם גולוב היה מפקד מחתרת. יצחק שדה גם לא היה צריך להסתתר, גם לא מפקדים אחרים. למה יאיר צריך להסתתר, ולמה הוא צריך לעבור מדירת מסתור אחד לשנייה, ולמה הוא צריך להחליט האם הוא יגדל את הבן שלו או לא? בשביל זה צריך ללכת אחורה. במה שאתם יודעים, אני הבאתי, קודם כל, קרן דיברה בשפחכם, שדעו, קרן המדריכה, היא אמרה, וואו, אנשים ברדיגה בהם יודעים, וכן, זה יופי, כן. שימו לדבר שאתם, ודאי ראיתם, היו כמה ארגונים במאבק לעצמאות. היה ארגון ההגנה, ארגון צבאי לאומי, פלוגות המחץ. לחי זה לא ארגון. בשם לחי המילה ארגון לא מופיעה. למה? כי זה לא היה ארגון. ארגון זה מטה, זה מסגרת, זה ועד מנהל, זה פורום שמקבל החלטות. כל הדברים האלה לא היו בלחי. מה זה היה לחי? זה היה חיילים אלמונים. לוחמי חירות ישראל, וההמנון שלהם, ששטרן הוא זה שכתב אותו, חיילים, אלמונים, עניינו בני מדים. עכשיו, שטרן כתב את המילים של ההמנון, וזו הייתה המשמעות, חיילים אלמונים. ואיך, מאיפה נולד הרעיון של חיילים אלמונים, ולמה המפקד צריך להסתתר, אז הלכתי טיפה אחורה כדי שנוכל להתקדם. אברהם שטרן נולד בשנת 1907, המקום שבו הוא נולד זה עיר בליטה, שנקראת סובלק. אני אבטא את זה לא נכון, זה שזה הגיעה שרק לתלמידים להגיד. זה הייתה עיר גבול, שעברו בצבאות הרוסים והפולנים, ואלה הלכו ואלה חזרו, והוא חווה מלחמה. אמא שלו היא אחות מיילדת, אבא שלו הוא רופא שיניים. לימים הוא יראה בכך משמעות שלפעמים צריך להכאיב כדי לרפא. גם המיילדת היא צריכה להכאיב. אני בחיים לא ילדתי, אני לא יודע, אבל לידה כרוכה בכ... לא המיילדת היא זאת שמחאיבה. מה? זה הגבר שמחאיב, עזבי, נו, את רוצה לפתוח עכשיו את הדיון הזה, לא... כן, כן. גבירתי, את מוכנה לוותר על הכאב הזה? לא מוכנה. כן, אפשר לעשות את זה היום בלי כאב. אוקיי, כן. אז הוא אומר שגם רופא שיניים, הוא מחיב, אז לא היה גם הרדמה, כן? אז הוא גדל בתוך המהפכות והוא חווה את המלחמה, ואז אחרי זה נולד הבן השני, דוד, שראיתי את התמונה שלו. דוד יצא ממנו בזה 4 שנים. הוא חווה את כל תקופת המהפכות, הוא חווה את המלחמה, המלחמה שמתרחשת ב-1914, שסובל כי בעין המלחמה, כי כל הזמן הצבאות הולכים וחוזרים בתוכה. כשהמלחמה נגמרת, מלחמת העולם, יאיר רוצה ללמוד, ושולחים אותו, לא שהיה יותר מדי כסף, אבל מצאו מאיפה לגרד, שולחים אותו ללמוד בבית ספר שהוא רצה, הגימנסיה העברית בירושלים, גימנסיה רחביה, שבה למדו הרבה מאוד אנשים חשובים אחר כך, וכל הצולה של רחביה, והוא מגיע למקום ילד לבד, בגיל 15, גר לבד כמו סטודנט, הוא מגיע לבית הספר, ללימודים, כל בוקר, עם חליפה, עם עניבה, עם נעליים מצוחצחות, מגולח, מגיע כמו לחתונה. ההורים שלו נשארו שם? כן, כן, כן. ההורים בליטה, והקשר היה קשר מכתבים, כפי שהיה. והוא גומר את הגימנסיה, הוא היה דחור די שטוטניק, הוא היה גם שחקן מציין, זאת חוץ מזה שהוא היה גם תלמיד מציין. אתם יודעים שגם אמנון סעדון היה שחקן מציין, איפה אמנון? הנה, אמנון, אתה גם היית בהצגה אצלנו, לא? כן.
כן. מה? כן, כן, הוא אומר כן. כן, נכון, נכון, הוא היה, זה, זוכר, כן. הוא למדתי בתיכון, אמנון. והוא גובר את הלימודים בגימנסיה, ואז הוא ממשיך לאוניברסיטה. באוניברסיטה הוא מבריק. מבריק כתלמיד, כסטודנט. ו... מה הוא לומד? הוא לומד? הוא לומד אומנות והיסטוריה, זאת אומרת את השילוב של שני הדברים. קלאסים גם, לא? כן, כי זה הלימודים הקלאסיים, זה האומנות בתוך זה. ו... אבל האומנות היא לא הייתה לבדה, הייתה התחברה, לא יכול להבין את הרנסנס, להבין את התקופה, להבין את ההקשר. ויש שני מרצים שמאוד מאוד קרובים אליו, שרואים בו עתיד גדול. האחד היה סופר והיסטוריון, זאת אומרת, פרופסור להיסטוריה, שגם, סליחה, היסטוריון שהיה פרופסור לספרות, קוראים לו יוסף קלויזנר. מה? הוא מהמשפחה של עמוס, זאת אומרת, הדוד של האבא של עמוס עוז. עמוס עוד היה עד... השני הוא אותו מגנס, שדיברנו עליו מקודם. עכשיו, מה זה מגנס וקלויזנר? מגנס הוא הקצה של השמאל. קלויזנר הוא הקצה של הימין, ושניהם אוהבים את יאיר, בגלל גדלות הרוח שבו. הוא כותב עבודת מחקר, כנראה הייתה מאוד מרשימה, אתה אמרת לימודים קלאסיים, על הארוס בתרבות הרנסנס, שנסכים, אני לא מבין בזה כלום, שזה לא מקצוע של טרוריסטים. ארוס, רנסנס, כן, זה כן. ועכשיו, ב-1929, מתחוללים מאורעות הדמים שאתם יודעים, מכירים את ה... בקיץ של שנת 29, האוניברסיטה בפגרה, מגייסים סטודנטים כדי להגן על ירושלים, הוא מתגייס לכוח שמגן על ירושלים, השכונת תלפיות, ואז בעקבות מאורעות 29, יש בתוך ארגון ההגנה, היה רק ארגון הגנה אז, יש תסיסה, כי ארגון ההגנה קיים כבר 9 שנים. ז'בוטינסקי הקים אותו עוד ב-1920. בארגון ההגנה צריך להגן, כי אנחנו חיים פה במולדת שלנו, ואנחנו נהיה עם חופשי בארצנו, ולא יהיו פה פוגרומים כמו שהיו בגולה. זאת אומרת שאם יהיה, חיינו יהיו תלויים מנגד, אנחנו נגן עליהם, וזה המשמעות של ארגון ההגנה. והנה מה קרה, היו מאורעות תרפ"ט. פוגרום פה. איפה היה ארגון ההגנה? בחברון היה פוגרום, במוצא היה פוגרום. בבאר טוביה רצחו את הרופא, בחולדה הרגו את המפקד, בצפת היה פוגרום, כן, 18 שנרצחו. אז איפה היה ארגון ההגנה? שנחדד, ארגון ההגנה היה פעל באומץ לב, הלוחמים גילו אומץ גדול, רק מה, הם לא היו מאורגנים. בתשוב עובדה, ההגנה לא נתנה מענה להתרחשות. מה? זה לא היה ארגון, כמו שאמרת קודם. לא, ההגנה קנה את הארגון, ראתה על עצמה כארגון. עכשיו, זה לא משנה אם הפוגרום מתרחש על ידי פריץ של דובר רוסית או על ידי מוסד של דובר ערבית, זה אותו פוגרום. על רקע המערבולת הזו בתוך ארגון ההגנה, קבוצה מאנשי ההגנה, בעיקר שמאלנים, אנשי שמאל קומוניסטים וכאלה, פורשים מארגון ההגנה והם מקימים ארגון נפרד. הם לוקחים, הם גנבו, נו, נשק, כסף, זה, לארגון החדש שהם מקימים קוראים בשם ההגנה ב'. ההגנה ב'. אבל הרוב שמאלנים? כן, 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 כן. יש ההגנה א', הרגילה, וההגנה ב', זה אלה שפרשו. עכשיו מה קורה, וזה גם נניח שהשאלה שלך. כל זמן ההגנה ב', אותם אנשי ההגנה ב' מחפשים פטרון, מישהו שייתן להם את הגב הפוליטי, הארגוני, הרעיוני, ואז הם פונים, באופן לך תבין, לזאב ז'בוטינסקי, שבאותו זמן נמצא בניו יורק, אסור לו לחזור לארץ. ופונים לנו בהקשר הצבאי, שבוא אתה איש צבא, היית קצין בצבא הבריטי, בוא תגיד לנו מה לעשות. ז'בוטינסקי פורס חסות על ההגנה ב'. ברגע שז'בוטינסקי בתמונה, כל אנשי תנועת ביתר, שהייתה תנועה די גדולה, מצטרפים להגנה ב', ואז השמאלנים עוזבים. אתה מבין? אז אותם אלה שהקימו... השמאלנים, אתה מבין את אוהבי? מה?
למשל, כן, כן. אנשים שהיו גם בתאומי וגם בלחורין, כל מיני אנשים שהיו בתנועות הקיבוציות, בלחורין ואחרים, הם זאת אומרת, אלה שהקימו עוזבים וחלק חזרו להגנה, חלק ירדו לרוסיה, כל אחד עם הסיפור שלו. אז מה נהיה לנו? נהיו שתי מפלגות, ההגנה א' וההגנה ב' שקוראת לעצמה מעכשיו והלאה, הארגון הצבאי הלאומי, אצ"ל. אצ"ל, ואיך קוראים לזה? שכל ארגון שייך למפלגה פוליטית אחרת, איך קוראים לזה? קוראים לזה מלחמת אחים. פלנגות. פילוג. שזה לא טוב, זה לא נקודה מחמיאה של הסיפור שלנו. זה קרה יחסית פחות מאשר תנועות שחרור לאומיות אחרות, אבל זה קרה ומה לעשות, זה לא החלק שאנחנו משתבחים בו. אז יש אצ"ל ויש הגנה. שטרן, מסיבותיו שלו, מצטרף לאצ"ל. ועכשיו כלוחם הוא היה גם מפקד באצ"ל, מפקד, זה לא היה גוף יותר מדי מאורגן, למרות שקוראים לזה ארגון, זה לא היה ממש ארגון. הוא מתיידד ברמה, כשאני אומר מתיידד זה ברמה של אהבת אחים עם אחד מהלוחמים שהיה תלמיד בישיבת מרכז הרב. הרב קוק דימה אותו לדוד המלך, גם השם שלו היה דוד, דוד רזיאל. דוד רזיאל היה לוחם, היה איש קשוח, מאוד החלטי, דעתן, מאוד נחרץ בדיבור שלו, מאוד חתוך, הוא היה כבר נשוי, כבר היה לו, אשתו הייתה כבר בהיריון. דוד רזיאל, אני רוצה לדמיין את הדמות שלו, הוא כל פעם מזכיר לי בצורה שהוא נראה, אין יותר מדי תמונות וסרטים שלו, הוא מזכיר לי מאוד את אלוף משנה, דרור ויינברג, זכרו לברכה, מפקד חטיבת יהודה, ככה הם נראו גם, גם קטן קומה, נמרץ כזה ומוצק, לוחם. ושטרן הוא חבר שלו, חבר בנפש. ואז מה קורה? עברו בינתיים 9 שנים, ואז מתחולל הקרע. מתחולל הקרע. עכשיו, מה זה מתחולל הקרע? אם יש מישהו שאתה לא סובל אותו, ואתה גם לא מסכים עם מה שהוא אומר, בסדר, בסדר, אני חושב אחרת. כשאתה חולק בשאלה גורלית על איש שאתה אוהב, זה נורא. זה נורא. שאנחנו מחוברים רגשית, אבל חולקים מהותית. על מה המחלוקת ביניהם פורצת? כן או לא להמשיך את המעבר. מה? האם עכשיו פרצה מלחמת העולם השנייה, שעוד לא קראו את השמות האלה, האם עכשיו להצטרף לאנגלים או להמשיך להילחם נגדם? אין באמצע. זה או שמצטרפים לאנגלים, לוחמים בשורותיהם, או שנלחמים בהם, עד שמגרשים את האחרון שבהם. אי אפשר חצי חצי. זה או פה או שם. עכשיו נבין את הרגע של הדבר. מה עם האמרה של בן גוריון? הם לא אנשים בן גוריון. הם לא אנשים בן גוריון. אתה יכול ליישם את האמרה הזאת? אתה יכול ליישם את האמרה הזאת? פוליטיקאי, בן גוריון אמר את זה בסוף המלחמה. אתה יכול ליישם את האמרה, להילחם בחמאס כאילו אין טראמפ, להילחם בטראמפ כאילו אין חמאס? לא ננסה את זה. אי אפשר. כשאתה נלחם, אתה נלחם במישהו. אז או שאתה נלחם, הפוליטיקאים יכולים אולי לעשות תרגילים, אבל לוחם לא יכול, לוחם הוא צריך לדעת במי הוא נלחם. עכשיו כשנבין את החיבור, כששטרן פגש את רוני, את רוני אני זכיתי להכיר, הייתה בזקנתה, הייתה אישה מעוררת השראה, כששטרן פגש אותה, הוא היה סטודנט באוניברסיטה, היא למדה מוזיקה, והפגישו ביניהם, הפגישו כמו שמפגישים בין אנשים צעירים. רוני הייתה בטוחה שהביאו לה בטח איזה מישהו, תיארה את זה ככה, הביאו איזה מישהו, הוא היה כהור, בטח איזה מישהו מעדות, עם עברית כזאת יפה, בטח איזה מישהו מעדות המזרח, מירושלים, שכאב אחרי, לא, נראה לה קצת אולי לא... ואז הוא הראה לה שיר שהוא כתב, והיא לא מאמינה לו שהוא כתב את השיר. הוא אומר לה, אני כתבתי את זה. היא לא מאמינה. ועכשיו הם יושבים שניהם על הפסנתר ומנגנים בארבע ידיים. טו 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 טו
אז המילים של יאיר, הלחן הוא משותף, זאת אומרת, שניהם לחינו. באיזה שנה אז זה נכתב? השיר נכתב עוד כהמנון אצל. מה ששואל האדון, השיר הזה הוא לא נכתב כהמנון לחי, הוא נכתב כהמנון אצל. יאיר בשנת 34 הוא כתב את זה כהמנון של אצל, בכלל לא, אף אחד לא חשב עוד על לחי. עכשיו, בזמן הזה שבו, שבשנים האלה, שסוף שנות ה-30, כבר יודעים שתהיה מלחמה. לא יודעים מתי, לא יודעים איפה, לא יודעים כמה, לא יודעים איך, אבל יודעים שתהיה מלחמה. במלחמה הזאת גורל היהודים יהיה תלוי מנגד. ולכן, זאב ז'בוטינסקי, שהוא נמצא באמריקה, הוא לא, הוא אסור לו לבוא לארץ, הוא מחליט שבמלחמה הזאת, איך אנחנו נציל יהודים? על ידי האנטישמים. ניקח את האנטישמיות, שזה דבר מגונה, ונשתמש בה כמנוף להצלת יהודים. איך? עמים שהם אנטישמים, רוצים להיפטר מהיהודים שלכם? תביא אותם. אנחנו ניקח אותם. מי העם הכי אנטישמי בעולם? יותר מהגרמנים, הפולנים. אצל הגרמנים זה אנטישמיות שכלית, שכלתנית, יש להם דעות. הפולנים זה, הם נולדו אנטישמים, הם כאלה. ז'בוטינסקי פונה לשלטונות הפולנים, שמקבלים את פניו בהערצה, הם יריצו את הדמות שלו, את הכבוד שלו, את ההדר שלו, ואומר להם, יש לכם פה 3 מיליון יהודים, אתם לא יודעים מה לעשות איתם? תביאו אותם. תביאו אותם. אנחנו ניקח אותם. עכשיו, בבת אחת, 3 מיליון. רק מה? אנחנו צריכים, כדי שנוכל לעשות את זה, אנחנו צריכים לגרש מכאן את הבריטים. תעזרו לנו. אנחנו נביא לכם לוחמים, אתם תאמנו אותם, תעשו להם תרגילים באימונים, באימונים הכי מתקדמים שצבא יכול להתאמן בהם בשנים האלה, ואז אנחנו נגייס כוח של 40,000 לוחמים. 40,000 לוחמים. כל המנדט הבריטי היה 30,000. 40,000 איש ינחתו בחופי הארץ, בנקודות אסטרטגיות, יכבשו בבליץ את ארמון הנציב, את תחנת השידור ותחנות משטרה ברחבי הארץ, ונכריז על מדינה יהודית. ואז את כל הפולנים שלכם, כל היהודים, תביאו לפה. ואנחנו נשמח לקבל אותם. זו תוכנית ענקית, תוכנית מטורפת. יאיר היה אחד המאמנים של התוכנית. מתי התוכנית הזאת תצא לפועל? היה לוח, כמו שבצבא, יש לוח של, כמו גנט כזה, כן? התוכנית הזאת אמורה להתממש בינואר 1940. הגרמנים פלשו. זה לא יקרה. התכנון היה עוד לפני המלחמה. כן, שנתיים לפני. זה לא יקרה. למה? כי ברכבת של ההיסטוריה, אז לפני שאנחנו הבאנו לכאן את כל ה-40,000 האלה, הנאצים עקפו אותנו. ופולין נכבשת. והספינות לא יגיעו. והמדינה היהודית לא תקום. וכל זה לא יקרה. האם זה יכול היה לקרות? אתה אומר, אתה שואל? כנראה שלא, זה לא שלא. אני אגיד לך משהו על הדבר הזה. האדון כאן אומר, כנראה שזה לא יכול לקרות. נכון, מאוד הגיוני שלא. מישהו היה חייב להתניע את הכל. נכון. מאוד הגיוני שזה לא יכול היה לקרות. גם מבצע יונתן מאוד הגיוני שלא יכול לקרות. לטוס 4,000 קילומטר, להציל חטופים מהנתבה, לא יכול לקרות דבר כזה. אחרי שהמלחמה נגמרה, שאלו את אנטק צוקרמן, שאלו אותו על הצנחנים, הצנחנים באמת עזרו לכם משהו? ואז הוא אמר, אני מצטט אותו, כל הסיפור הזה שאתם הבאתם לכאן לא עוזר כלום, הם נחתו פה, הם רק עשו לנו רק בעיות, הם צריכים להסתיר אותם, גם לא היו יכולים להציל שום דבר, כלום. אבל למה לא באתם? זה השאלה. זה השאלה. האם התוכנית 40,000 הייתה יכולה להתממש? מי יודע. אבל למה היא לא קרתה? איך זה קרה שהעולם כולו נערך לקראת מלחמה שעומדת בפתח, עומדת מנגד, והיישוב העברי לא מתכונן, לא נערך באיזושהי צורה, בצורה שארלוזורוב אמר, בצורה שז'בוטינסקי אמר, בצורה שהשטן אמר, לא נערכו בשום צורה. אז תוכנית ה-40,000 לא התממשה. ועכשיו מה קורה? כל המפקדה של אצ"ל נתפסת על ידי הבריטים, ויושבים בכלא בצריפין, ושם מתחיל הוויכוח. שבתוך, תחשבו, בתוך חדר של תא כלא, יושבים 5 אנשים, ביניהם רזיאל ושטרן, שני המפקדים, ושניהם מתחילים להתווכח שהשמיים בוערים, האם להמשיך להילחם בבריטים, או להתגייס לצד שלהם. מה צריך, מה נכון?
מה אנחנו יודעים? כשמשחררים אותם, הם היו בכפר סבא, כשמשחררים אותם, מה יקרה? רזיאל יתגייס לצבא הבריטי, שטרן ימשיך את המלחמה שלו. ומאחר ואין לו גב פוליטי, ז'בוטינסקי כמובן תמך ברזיאל. ז'בוטינסקי מת. לא, לפני כן הוא תמך ברזיאל. הוא תמך, ככה אומרים, זה מה שאומרים. שהוא אמר תלכו אחרי רזיאל, כי הוא זה המפקד. ז'בוטינסקי מת. ז'בוטינסקי נפטר ב-4 באוגוסט 40, הוא לא הספיק, אולי אם היו שואלים, אתה לא יודע מה הוא אומר. אבל הוא מת. ועכשיו שטרן עם קומץ לוחמים. כמה קומץ אמרנו? קבוצה קטנה. שמה מאפיין אותם? את הקבוצה הקטנה הזאת? לא מאפיין כלום. לא מאפיין כלום. לא מאפיין כלום. הלכי זה כולם ביתרים. איך אומרים? אצל כולם ביתרים. הפלמח זה כולם מהקיבוץ המאוחד, אחדות העבודה. הדתיים, דתיים. לכי, יש בה מה שאתם רוצים. יש בה חרדים, ויש בה אנשי ברית החשמונאים החרדים, ויש בה קומוניסטים, אנשי הכנענים הקומוניסטים, ויש בה מכל עדות ישראל, ויש בה אנשים, פרופסורים באוניברסיטה, כמו אלדד למשל, אנשים שלא גמרו כיתה ד', יש גם ערבים, אבו גוש, שהחליפו אותך, איפה אדון כהן? אנשי אבו גוש, הוא גם בלכי, כן? רק אבו גוש, הם גם יפריעים. מה? לא, לפני, לפני. אבל לא היה בתקופה ככה, שמיר יצא מהכלא ו... לא, לפני, לפני, כן, כן, לפני. איזה פרופסור אמרת? מה? פרופסור יבין. הוא לא היה לוחם, הוא היה אבל לוחם מאוהד. סמרת זה מחתרת שהיא מורכבת מהכל ביחד, לכן זה לא ארגון. אז עכשיו, בתוך הגוף הקטן הזה, עם הקומץ לוחמים, שבעצם לא מקבל שום לגיטימציה, ואפילו רואים בו אויב. אנחנו נלחמים נגד הנאצים. מי שמוביל את המלחמה, העם היחיד שמוביל את המלחמה נגד הנאצים, כבר אין צרפתים ואין יוונים ואין פולנים ואין אף אחד, רק האנגלים. ואתם נלחמים נגד האנגלים, ופוגעים במאמץ המלחמתי. גם היישוב העברי לא זוהה. ולכן זה מאוד קשה לנייד את יאיר. מי שהיה אחראי על הניוד של יאיר, היה איש בשם יהושע זטלר, איש כפר סבא, אבל מאיפה כסף? כל העסק הזה עולה כסף. מאיפה כסף? שודים. כן. אז עושים מעשה שוד של בנק. האחראי על מעשה השוד של הבנקים היה איש מבצעים מבריק, קראו לו יעקב אליאב. יעקב אליאב, לימים אחרי קום המדינה, היה קצין שריון, אחרי זה הוא הקים חברה בשם ברינקס. כן, כן. בסדר, נו. הוא היה בדירה הזאת שהוא נעצר. בדיוק, בדיוק. כן. יעקב אליאב נתפס בדירה בחוף דיזנגוף 30, יחד עם משה סבוראי, ושם זה ז'אק ואמפר שנרצחו. אז אין מי ש... אין מי שישדוד בנקים, מי שלוקח על עצמו את שוד הבנקים, זה היה זטלר, יהושע זטלר. ואז זטלר, באחד ממעשי השוד שהוא עושה בחוב בן יהודה, השוד היה עבר נהדר, הכל בסדר. שלדעו אותה, אחור, בחור, אף אחד לא ראה, הכל בסדר. רק הם שכחו את הרישיונות בתוך הרכב. קורה. הנהג פשוט השאיר את הרישיון בתוך הרכב, וככה הבריטים יודעים מי, ותופסים אותו, אז אין מי שיעביר את יאיר מדירה לדירה. כי זטלר היה אחראי להעביר אותו בין הדירות. אין מי שיעביר אותו, כי זטלר בכלא בירושלים. ולכן יאיר שואה יותר מדי זמן באותה הדירה. כשאתה איש מחתרת, אתה לא יכול להימצא יותר מדי זמן. ביום הראשון אתה בא, אף אחד לא רואה. היום השני, השלישי, הרביעי, אנשים שמים לב, אנשים מסתכלים, אנשים מדברים, אנשים רואים, משטרה עוברת. אי אפשר לשלוט יותר מדי זמן, אבל זה הדבר שקורה. יאיר נמצא יותר מדי זמן באותה דירה, ולא מועבר ממקום למקום. הוא היה אמור להיות מועבר באותו לילה לדירת מסתור אחרת בירושלים, אבל לאותו לילה לא יגיע, כפי שאתם מבינים. כמה זמן הוא שעה בדירה הזאת? 4 ימים. זה יותר מדי. אז בוא אני, מה שיושב בהפטרה של פרשת השבוע, מחר חודש, אז יש את הסיפור של יונתן ודוד. אומר לו יונתן לדוד, אנחנו נלך לבחון מה קורה עם שאול, האם הוא רוצה ממש לחסל אותך או שלא.
אז הוא אומר לו, תסתתר שלושה ימים. אוקיי, יפה, יפה מאוד, כן. יפה. כן, תודה רבה, ישר כוח, בהחלט. זה עוד דיברה על שבועיים. מה? אני דיברה על שבועיים. כמה ירה ששבועיים מושה במקום, יכול להיות שהיא צודקת. בכל מקרה, רבותיי, חודש טוב, דרך אגב, אנחנו ראש חודש היום, כן? גם אחר. וגם אחר, כן, גם אחר חודש. איך קוראים לרחוב הזה שאנחנו בתוכו עכשיו? ידידיה פרנקל. יפה, תודה רבה, הנה. חלק אמרו עמק ישראל, חלק ידידיה פרנקל, כולכם צודקים. בואו נלך בבקשה עד בית הכנסת שבקצה הרחוב וננסה להבין את הדבר הזה. הוא לא היה איש דתי בשום שלב, אבל הוא היה מאוד מחובר לתנ"ך. התנ"ך... מה? כל אנשי המחתרות נשבעו על התנ"ך. כן, כן, שבעו על התנ"ך, וגם היה גם לערכים שמובאים בתנ"ך, הוא היה מאוד מאוד מחובר. אני לא חושב שהוא שמר מצוות, אבל הוא היה איש מאמין, בלי ספק. יש טענות שהוא התחיל לשמור שבת בסוף ימיו. יכול להיות, מאוד יכול להיות, כן. הוא היה איש מאמין מאוד. מאמין בחירות. במובן הדתי, תלוי לפי איזה סרגל לוקחים. תלוי לפי איזה עדות. כן, גם נכון. אז מגנוס בסוף היה נגיד, נשיא, מה התפקיד שלו? הוא התחיל בתור נגיד, ואחרי זה נהיה נשיא. וגם היה פרופסור מן המניין שמלמד. כן, ברור, כן. זה היה כל הזמן. כשהייתי בעברית, לסיפור את הסיפור שהעיר לימד את המן של שורים פרטיים. בטח, כן, כן. אחרי שבועיים הוא מחזיר את הכסף, אמר, הבן שלך לא... לא נורא, לא נורא. זה היה סיפור יפה. תראה, מגנוס, הוא היה איש באמת האמין בשלום, אתה יודע, במובן הטהור של המילה, של שלום. הוא נסע להצבעה באום. כן, כן, כדי ש... ועכשיו הוא ספג שתי מכות נוראיות. אחת זה הלמד ה', הלמד ה', רחצים הלמד ה', זה היו סטודנטים שלו. והדבר השני זה השיירה של ה-78. להר הצופים. להר הצופים, עין ח', בדיוק, שרבים מהם היו... לא, הוא היה נסע לארצות הברית, נסע וחזר, כן. מה אין חייף? אני חושב שהוא כבר היה... לא, לא, הוא היה פה, לא, הוא היה פה, כן. בשם הארגון, אבל בתקופתו זה נקרא עצל בישראל, לא? כן, כן, כן. לא, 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 תכף אני אעשה סדר עם העניין הזה, רק שנעמוד לבית הכנסת. ועוד משהו, המקבל הזה עם קומוניסטים וכל זה.